מזל טוב ליום הולדתך 40, מחליף קידומת אבל נראה מצוין, חתיך כמו תמיד, מתוקתק, אוהבת אותך מאוד מאוד, כיף איתך, אתה החבר הכי טוב שלי, הבן זוג המדהים שלי, אבא מספר 1, אוהבת אותך תמיד, יום הולדת שמח, בריאות, בריאות, בריאות ואושר. I don't care, go on and tear me apart. שיהיה לך הפתעות, שיהיה לך בלונים, שיהיה לך ליום הולדת. אבא, נקנה לו הפתעה, טוב? טוב. יש לך לב זהב, שיהיו לך הרבה חברים. שיאהבו אותך, שיהיה לך הרבה בלונים, הרבה מתנות, שהמשפחה שלך תאהב אותך, שתאהב את המשפחה שלך, אני לא יודע. איך גדלת כל כך מהר שם? אללה, רציתי שתשאר קטנצ'יק, בין 40 כבר, שתהיה לי בריא אינשאללה, נשיקה גדולה גדולה, וחזקה, ביי ביי. הבן שלי היקר יניב, מזל טוב ליום הולדתך, אוהבת אותך מלא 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 מלא, נשיקות. היי יניב, מה העניינים? מזל טוב. יום הולדת 40 שמח, עד 120, שרק תצליח ותגשים את כל החלומות והמשאלות וזהו, אוהבים אותך. שיהיה המון המון מזל טוב. המון מזל טוב ודש מילולה. איש היקר, מאחלת לך המון מזל טוב בהגיעך לשנות ה-40 ושיהיה לך כל טוב, המון אושר, פרנסה טובה, הצלחה, הכי כיף שבעולם, ושתדע, אתה בליבנו. גיסי היקר, מזל טוב ליום הולדת 40, שתהיה מאושר כל החיים, אוהבת אותך, שתהיה לך חגיגה נהדרת היום, ותמשיך להיות בדיוק כמו שאתה. יניב, תקשיב, אנחנו כאילו אתמול, רק אנחנו חגגנו יום הולדת 40. איך אתה פתאום נהיית לנו בן 40? זה אנחנו לא מבינים. נכון? אני מברכת אותך מוטי, והמון מזל טוב, בבריאות. אל תשכח שאני גידלתי אותך, שומרת עליך מגיל 3, בייביסיטר, ולוקחת אותך לגן, ומשחקת איתך. וגדלת, ואתה גבר נהדר ונפלא, ואבא למופת, הכי חשוב מוטי. טוב, תקשיב, רצינו לאחל לך מזל טוב לכל המשפחה, חוגגים לך היום, איך נאמר, וואחד מספר. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליניב. אח שלי יקר, מזל טוב, עד 120, אנחנו אוהבים אותך, שתמשיך להיות כמו שאתה, הרבה בריאות, אושר ואושר. הרבה הצלחות, תמשיך להישאר ככה חסון ושרירי, ויאללה, מזל טוב. אוהבים אותך אח שלי. ביי. ביי.